גם סעודת מצווה. איך עושים את זה? גם סעודת מצווה. של בר מצווה, דבר בעיתו. סעודת מצווה של בר מצווה, בזמנו. גם פרשת השבוע, ויהי ביום השמיני. הגמרא במסכת שבת, למדנו, בדף פרק עמוד ב', הגמרא אומרת אותו היום נתן 10 עטרות, 10 כתרים. היום השמיני, א' בניסן, אנחנו עכשיו מברכים, השבת הזאת מברכים את חודש ניסן, שבת מברכים. עברנו את פורים, שבת פרה, שבת שהקדוש ברוך הוא זורק עלינו, וזרקתי עליכם מים טהורים וטהרתם. נזכה, בעזרת השם, השנה אולי נזכה, השם יזכה אותנו, להקריב את קורבן פסח במועדו, בירושלים הבנויה, ונס ויגון והנחה, זהו, בעזרת השם, שכל עם ישראל נזכה לישועה שלמה. ויהי ביום השמיני, ויהי ביום השמיני, הגמרא במסכת מגילה אומרת, דבר זה מסורת בידינו מאנשי כנסת הגדולה, כל מקום שנאמר ויהי, אינו אלא לשון צער. הגמרא דנה שם, הגמרא מביאה הרבה פסוקים, יש מקום שכתוב ויהי וזה לא לשון צער. אז הגמרא אומרת שם יש מקומות, כל ויהי יש ככה ויש ככה, ויהי בימי אינו אלא לשון צער. אבל ויהי, יש פעמים שזה לשון צער, יש פעמים שלא. והגמרא מביאה את הפרשה שלנו, ויהי ביום השמיני. והגמרא אומרת שאותו היום הייתה שמחה גדולה לפני הקדוש ברוך הוא כיום שנבראו שמיים וארץ. תראה איזה שמחה גדולה הייתה לקדוש ברוך הוא שהקדוש ברוך הוא משרה את שכינתו כאן, בעולם הזה, אצלנו, אצל אנשים. הייתה שמחה גדולה, אז למה אתה אומר ויהי? איזה לשון צער היה? זה גמרא אומרת, כן, אבל מתו גם נדב ואביהו, אז היה צער. אז הגמרא זה המסקנה שלה בסוף, שויהי יש ככה ויש ככה, אבל ויהי בימי זה רק לשון צער, כמו ויהי בימי אחשוורוש, ויהי בימי שפוט השופטים, ויהי רעב בארץ. האור החיים הקדוש יש לו בתחילת הפרשה מהלך ומעריך בזה, אם היה שמחה או צער. ובסוף, בקטע האחרון שלו על הפסוק הראשון, אז יש לו איזה פירוש מיוחד שהוא אומר, וזה מוסר גדול לאדם, אותי זה תפס הקטע הזה. אומר האור החיים הקדוש, ואולי נראה עוד, זה דברים עמוקים, כי זה דקויות מאוד על גדלותו של משה רבנו, אבל נראה בעזרת השם לראות איך אפשר להבין את זה. אבל אומר האור החיים הקדוש, ואולי נראה עוד, כי הצער שיגיד הכתוב, למה אתה אומר ויהי ביום השמיני? כי הצער שיגיד הכתוב של משה, היה פה צער למשה רבנו. למה? כי ראה גדולתו וגדולת זרעו ביד אהרון ובניו. משה רבנו הרי, הקדוש ברוך הוא, כשרצה לגאול את עם ישראל, הפציר בו, אמר למשה שבעה ימים, לך תגאל את עם ישראל. ומשה אמר לו, לא, שלחנה ביד תשלח. הוא אומר לו, לך תגאל, לך, לך, לך. עד שאמר לו הקדוש ברוך הוא, אם אין אתה גואלה, אין אחר גואלה. ואז הוא הלך. משה לא רצה ללכת, אבל בגלל שמשה רבנו לא הלך, במשך השבוע הזה, משה הפסיד את הכהונה, משה היה צריך להיות הכהן הגדול. לא אהרון, משה. ובגלל שמשה לא הלך, משה הפסיד את הכהונה הגדולה, ואהרון התכהן לכהונה גדולה. ויהי ביום השמיני, זה היה היום שאהרון הכהן, זה היה היום הראשון שהתחילו לעבוד במשכן. מי עובד? אהרון ובניו. משה רואה, אני ציוויתי, וכן תעשו כאשר ציווה השם את משה, וכל המלאכה נעשתה, ומשה בירך אותם, ויברך אתם, ויברך אותם משה, והיא נועם, היא נוסד שתשרה שכינה ומעשה ידיכם. נכון, הכל טוב, אבל תכלס, מי עובד? אהרון ובניו. אז משה ראה, אהרון ובניו, תראה, אהרון זכה שהוא והבנים שלו עובדים, ואני איפה? נשארתי ככה, לא יכול, אסור לי להיכנס לכל גדלותו של משה, משה לא יכול להיכנס לקודש הקודשים, לא יכול, אין. זה לא העבודה שלך, אתה לא יכול, אתה לא כהן גדול. זה היה הצער של משה רבנו, כי הוא קינה בדבר טוב. תראה מה הפסדתי. אם הייתי הולך לפעם הראשונה כשהקדוש ברוך הוא היה אומר לי, הייתי מרוויח לדורות. אני והבנים שלי ובני בניי והנכדים עד סוף כל הדורות היו זוכים לכהונה. כהן ומלחין לבנים שלו. והנה כאן הפסדתי את הכהונה. הוא אומר, צא ולמד. צער הקנאה מדבר טוב, מה עושה ממעשה בניו של שמעון הצדיק? והשתנה מה שלפנינו שהייתה לו ולזרעו אחריו, ולצד שהפציר בשליחות פרעו, חרה פה בו ביום ההוא של הקדוש ברוך הוא במשה,
ועזבו מלהיות כהן לעולם. עזב אותו, זהו, אתה לא תהיה כהן. אומר האור החיים הקדוש, והגם כי עצם מאוד בצדקות ובענווה, משה רבנו, מי לנו גדול ממשה, האיש משה ענב מאוד, התורה העידה עליו, בצדקות ובענווה, אבל הלא כל לב חי מרגיש, אין מה לעשות, הלב מרגיש, לקחו לך, יכלת והפסדת, ובפרט בדבר מצוות תקרת הערך המופלאה הזאת, אז משה הפסיד. יש במסילת ישרים, בפרק ד', המסילת ישרים מדבר המסילת ישרים מביא איך אדם יכול לקנות את מידת. תגיד לי, מה אתה עושה שם? המסילת ישרים מביא איך אדם יכול לקנות את מידת הזהירות. אז הוא מביא כל אחד ואחד יש לו את הדרך שלו, אלה הצדיקים הגדולים ואלה הפחות מהם, אבל הוא אומר אך לפחותים האלה, וזה מעניין לעניין באותו עניין, איך אדם יכול לקנות את מידת הזהירות? אדם יהיה זהיר במעשים שלו, זהיר, אולי זה גזל, אתה עושה קומבינה על מישהו, הקדוש ברוך הוא יעשה עליך קום דעת, תרוויח מפה על זה, תפספס משם כפליים, לא עושים חשבונות לקדוש, אדם לא מעשיר ולא, אל תעשה דברים אסורים. איך אדם זהיר, איך אדם יהיה זהיר במעשים שלו? אומר המסילת ישרים, אך לפחותים האלה, אלה אנשים הרגילים, הסטנדרט, כמונו. הוא אומר, תהיה הערה לפי הבחנתם. והוא, לפי העניין הכבוד אשר הם מתאבים בו. אומר וזה, כי זה פשוט אצל כל בעל דעת. כל בן אדם רגיל יבין, שאין המדרגות מתחלקות בעולם האמיתי שהוא העולם הבא, אלא לפי המעשים. כל, ושלא יתרומם שם, אלא מי שהוא רב המעשים מחברו, ומי שהוא מעט המעשים, אז הוא יהיה שפל. אדוני, אם אתה היית כזה קטנצ'יק, אז גם שם אתה תהיה קטנצ'יק. אם פה התאמצת, שם אתה תהיה גנרל גדול. אז אומר, איך יוכל האדם להעלים עיניו ממעשיו, או למעט השתדלותו בזה, אם אחר כך ודאי יצר לו בזמן שהוא לא יוכל לתקן את אשר עיוותו. אתה עכשיו פה יכול להשתדל, שם אתה תהיה, אתה תהיה לך שמה וילה גדולה. אבל אם תגיד, טוב, אני לא זה. אבל שמה לא תוכל לראות את זה. אז הוא אומר, והנה יש מהפתאים, תראו איך הוא קורא להם. פטי, יש מהפתאים המבקשים רק להקל מעליהם. שיאמרו, למה נהגע עצמנו בכל כך חסידות ופרישות? הרי די לנו שלא נהיה מהרשעים הנידונים בגיהינום. אתה יודע מה? נגיע למעלה, לא יגידו לנו שמאלה. ולמדנו לימינה. אנחנו לא נדחוק עצמנו להיכנס בגן עדן לפני ולפנים. אם לא יהיה לנו חלק גדול... אם לא יהיה לנו חלק גדול, אז יהיה לנו חלק קטן. טוב, אתה יודע מה? אז לא יהיה לי בית 8 חדרים. אז יהיה לי ככה, קרוון קטן. מספיק? אנו, די לנו בזה. ולא נכביד על מסענו בעבור זאת. אומר המסילת ישרים, אמנם שאלה אחת נשאל מהם. היוכלו כל כך על נקלה לסבול בעולם הזה החולף, לראות אחד מחבריהם, מכובד ומנוסה יותר מהם, ומושל עליהם, מה זה למדתי בכיתה? פתאום הוא נהיה עכשיו ראש עיר, נהיה עכשיו. אומר, וכל שכן אחד מהעבדים שלו, או מהעניים, זה היה מתתר רחבות. איך פתאום הלך ונהיה כזה שר גדול? הוא אומר, ולא יצטערו ולא יהיה דמם רותח בקרבם? לא, ודאי, כי הנה עינינו הרואות. כל עמל האדם להינשא על כל מי שיוכל, ונשים מקומו בין הרמים יותר, כי קנאת איש מרעהו. הוא אומר, מעתה, אם כך קשה עליהם להיות שפלים מזולתם במעלות המדומות והכוזבות, פה, איך יוכלו לסבול שיראו עצמם שפלים יותר מאותם האנשים עצמם אשר הם עתה שפלים מהם? וזה במקום המעלה האמיתית והעיקר הנצחי, זה שם למעלה, שאף על פי שעכשיו לא מכירים אותו, אז לא יחושו אליו, אבל בזמנו, ודאי שיקירו לאמיתו לצערם ולבושתם, ודאי שלא יהיה להם זה לצער גדול ונצחי. אז הוא אומר, הרי לך שאין הסבלנות הזאת היא רק פיתוי שהיצר מפתה אותם, ולא דבר אמיתי. לא, הוא מעריך עוד מי שרוצה להסתכל במסילת ישרים פרק ד', אבל איך הוא מדליק את הבן אדם? תראה, קנאת סופרים תרבה חוכמה בקנאה. המדרש מביא, פלפלאות המדרש,
כשיעקב, כשאברהם אבינו לקח את יצחק לעקדה, אז כתוב שם, ויאמר אליו יצחק אביו, ויאמר אל אברהם אביו, ויאמר אבי, ויאמר הנני בני, ויאמר הנה אשמע עצי, ויעשה לעולה. אומר המדרש, למה הוא אומר לו עוד הפעם, ויאמר אל אברהם אביו, ויאמר אבי, כאילו עוד הפעם, אבי, ויאמר הנני בני, היה מספיק לומר, ויאמר הנה אשמע עצי, ויעשה לעולה. מי נמצא איתו? רק יצחק ואברהם. אבל זה מובן, פשוט כשהוא אומר ויאמר הנה אשמע עצי ויעשה לעולה, אז יצחק אומר לאברהם, כי יצחק לא ידע ממה שהקדוש ברוך הוא אמר. אומר המדרש, השטן בא ליצחק אבינו, בא לפני כן לאברהם, רצה לנסות לעכב אותם שלא יעשה את העקדה, זה לא עזר לו. בא ליצחק, אמר לו, אתה עלם צעיר, אבא שלך הולך לשחוט אותך, מה אתה הולך אחריו כמו כבש? תעצור אותו, אתה בחור בן 37. אמר לו, אדוני, מה שאבא שלי אומר אני עושה. אמר לו, וזה המדרש אומר, אמר לו השטן ליצחק, יצחק, אתה יודע, יש איזה פיג'מה שאימא שלך קנתה לך. אם אתה עכשיו אבא שלך ישחט אותך, היא תיתן את זה לישמעאל. מה אתה רוצה? שאת הפיג'מה שלך ייתנו לישמעאל? אומר המדרש, ואז יצחק אמר לאברהם, אבי, כבד לעורר אותו בתואר של רחמנות, אתה אבא שלי. אז אברהם אומר לו, הנה אני בני, אני יודע, אני גם רחמן, אתה הבן שלי. הנה יש בעצמאי, אמר לו, אלוהים יראה לעשה לעולה בני, אני לא עושה חשבונות, זה השטן. תן לו עכשיו פטישים בשיניים, תשלח אותו. אבל אומר המדרש, איך השטן הדליק את יצחק? עם הקנאה הזאת. הדליק אותו עם הפיג'מה שאימא שלו קנתה לו במחנה יהודה. ישמעאל ייקח לך את זה. אז הוא אומר, אבא, וואי. הוא אומר, אתה רואה מה זה? כמה העמידה הזאת, וזה המסילת ישרים מביא, כמה העמידה הזאת היא קשה כשאול קנאה. אז אם זה על הדברים של שטויות והבלים, אז באמת מסכן בן אדם, הקנאה והתאווה והכבוד מוצאים את האדם מן העולם. אבל אם זה אדם שלוקח את זה כמנוף, ואומר, תראה, פלוני זה בא, יושב בשיעור, תראה פלוני זה בא, הולך וקובע עיתים לתורה, תראה זה הולך לתפילה במניין, אם הוא גם אני יכול. תראה, אתה תקנה בו, גם אתה תעשה את הדברים הטובים האלו. זה האדם יכול לקחת כמנוף גדול. אני דיברתי על זה לפני כמה זמן, והבאתי את הגמרא במנחות, האור החיים הקדוש רומז לזה כאן. הגמרא במסכת מנחות, אני לא קורא את כל הסיפור, אבל את הקטע שנוגע לנו. הגמרא אומרת שכשאותה השנה שמת שמעון הצדיק, שמעון הצדיק היה משיירי כנסת הגדולה, 40 שנה שימש בכהונה גדולה, 40 שנה נכנס לקודש הקודשים, ביום הכיפורים, יוצא, חי. אותה שנה שמת שמעון הצדיק, אמר להם שמעון הצדיק, אחרי יום הכיפורים, רבותיי, השנה, זהו, תכינו שם חלקה בבית העלמין, בגבעה. אמרו לו, מאיפה אתה יודע? אמר להם, כל יום הכיפורים, כשאני נכנס שם לקודש הקודשים, אז אני פוגש שם זקן לבוש לבנים. נכנס איתי ויוצא איתי. השנה הזאת בא אצלי זקן אחד לבוש שחורים, עטוף שחורים, נכנס ולא יצא איתי. זהו. אז אני יודע שזהו. לאחר הרגל חלה שבעת ימים ומת. ראש חודש חשוון, שמעון הצדיק נפטר. קבור שם בשייח ג'ראח בירושלים ליד... בן כמה היה? היה מבוגר. ונמנעו, אומרת הגמרא, בשעת פטירתו, כשהוא נפטר, אמר להם, חוניו בני ישמש תחתיי. אמר להם שהיו לו שני בנים, חוניו ושמעי. חוניו היה צעיר מהם. אבל הוא היה חכם, היה תלמיד חכם. שמעי היה גדול בגיל, אבל בחוכמה הוא פחות. אז שמעון הצדיק אמר להם, כהן הגדול אחריי, תנו לחוניו, אפילו שהוא הבן הקטן. טוב, נפטר, שבעת ימי אבלות, אחרי זה באים לחוניו. חוניו, אתה כהן הגדול, ככה אבא שלך אמר. לא קיבל עליו חוניו. כשהיה שמעי אחיו גדול ממנו שתי שנים ומחצה. אמר מה? הוא יראה שאני כהן גדול? הוא גדול ממני בשנתיים וחצי, נכון שאני יותר חכם ממנו, אבל זה לא מכובד. יותר יפה שאני אוותר לו. מה אתם אומרים, צדיק או לא צדיק?
מה אתה אומר מוטי? ויתר לאח שלו על הכהונה, זה סוף הדרך, כהן גדול, ויתר, בעל מידות גדול, כהן גדול, לא, כהן, כיבד, אבא שלו אמר לו, אבא שלו אמר, הוא יהיה כהן הגדול, ואף על פי כן אמר לו איפה, הוא אח שלי הגדול, נוותר לו, ויתר, ואף על פי כן, הוא לא יכל, אמר טוב, ויתרתי, אבל קינה באחיו, נתקנה בחוניו בשמעי אחיו. אז הוא רצה לו, עשה לו איזה טריק. אמר לו, בוא אני אלמד אותך איך עובדים. עבד עליו בעיניים. אמר לו, אתה תיקח את הבגד של, של, של אשתך, של הגברת, ואתה תיכנס ביום הראשון שאתה חונך את בית המקדש, ככה, זה... תתלבש יפה, מה שנקרא. עשה לו בושות, הלך לקרוב, סתמים, שמעי הזה, לא למד כמו, כמו אח שלו, חשב פטי מאמין, חשב אח שלו, שלא צדיק, ויתר לו. הלך, לקח את הבגד, לקח את הסמלה הכי יפה של אשתו, נכנס שמה, רואים אותו הכהנים, תגידי, מה אתה משיגני, מה אתה עושה פה? אתם ככה חוניו עבר, רצו להרוג את חוניו. ברח למצרים, לאלכסנדריה של מצרים, ובנה שמה בית עולמים, טוב וכו'. זה פלא פלאות המעשה הזה. אני אמרתי את זה לילדים בשולחן שבת לפני כמה שבועות. אני לא מבין, חוניו, אתה, זה לא יכלת לקבל את הכהונה על מגש של זהב. קיבלת אותה כבר. אבא שלך אמר, מי, מה יש יותר גדול מזה? אבא שלו אמר שחוניו מקבל את הכהונה הגדולה. הנה, חוניו קיבלת. אתה מקנה? אז אל תוותר בכלל. הוא היה בטרן. הוא לא יכל לסבול גם כן, היה לו תואר המידות. אמר, אני לא יכול. אח שלי גדול ממני, מה, אח שלי יראה אותי, אח שלי יאכל את הלב שהוא, שאני כהן גדול והוא לא, אבל הוא גדול, צריך לכבד אותו, אז הוא כיבד את אחיו. אבל הקנאה גברה, והקנאה גברה והוא עשה בושות לאחיו. קשה כשאול קנאה. אדם שיודע לקחת את המידה הזאת ולהשתמש בה כמנוף, בשביל לטבוע מעצמו, לעשות עוד דברים טובים, להתחזק במה שהוא יכול, השלב האשר חלקו, אז יראה שהעמידה הזאת היא... בסופו של דבר יכולה להביא, להביא אותו לגבעים, כמו שראים במסילת ישרים, כמו שאומר, הגמרא אומרת, לעתיד לבוא, יש עשן בחופה. למה? אומרת הגמרא שכל אחד ואחד נכווה בחופתו של חברו. כל אחד אומר, רואה את השני, וואי, תראה איזה וילה גדולה יש לו. ותראה איזה וילה, בא, אבל הוא לא היה כזה צדיק גדול, היה אופן בלי כובע הוא היה הולך, אבל יש לו כזה, ואני, כל אחד ואחד נכווה בחופתו של חברו. זה אדם יכול להשתמש עם הדבר הזה כמו שהרוחם הקדוש מביא בתחילת הפרשה. אני רוצה לסיים כבר רבה. הרבה זה העילה של הרב למלך? היה. היה. שני דברים. בפרשת השבוע אנחנו קוראים וזה לכם התמה בשרץ השורץ על הארץ. אדם צריך לדעת ולהתחזק בכל מה שקשור ונוגע לענייני מאכלות אסורות. אמנם היום ברוך השם יחשור דרה. ויש הרבה הכשרים טובים, ואף על פי כן, אדם צריך, היא גופה, בגלל שיש הכשרים טובים, ובגלל שיש אפשרויות יותר ממה שהיה, אז אדם צריך לחזק ולהתחזק, לחזק אחרים, לחזק את עצמו קודם כל, ולא להגיד טוב, לקחת מנחה לעשיו אחיו מכל הבא ליד, אבותינו ככה אכלו, אז גם אני ככה אוכל. יש דברים שאבותינו לא ידעו, אם הייתה להם הידיעה, אז גם הם היו יודעים. ויש דברים שאני יודע מניסיון לעצמי, כמה דברים, לא רק למקום להעריך, אבל כמה דברים ששנה שעברה, פעם ראשונה שהחמרתי לעצמי בפסח. לא אמרתי לאחרים, אני לא, לא אומר כלום. אבל לעצמי כמה דברים שבשנים קדמוניות, אז היה נדמה בעיניי, בלי הדבר הזה אי אפשר להסתדר, בלי הדבר הזה. ושנה שעברה הסתדרתי בלי, לא גרוע בכלל, לא הרגשתי הבדל. אתה אומר, מה זה? זה האוקיינוס. כאילו, אז זאת נעמי, על זה דיברו, ואתה אומר, לא, בלי זה אתה לא יכול. אפשר, אפשר ואפשר. והבא להתאר מסייעים בידו, והתקדישתם והייתם קדושים. אנחנו, הפס ייצור שלנו, אנחנו, השורש שלנו הוא שורש טוב. השורש שלנו הוא שורש טהור, והתקדישתם והייתם קדושים. אין מה, אז ככה זה, מי שבא להתאר מסייעים בידו. סיפר יהודי שהיה... בתקופה מסוימת, זה סיפור שלפני 50 שנה בערך, יהודי גר בתל אביב, והיו שלושה יהודים שהיו שותפים, היה להם בית אבות בנתניה. בית אבות היה מכניס הרבה,
הציעו פעם לאחד מהיהודים, הציעו לו, בוא, קח שותפות, אחד מהמנהלים שם, מוכר את השותפות שלו. רוצה למכור, הם שלושה יהודים, שלושה מנהלים, שלושתם מתחלקים ברווחים שווה בשווה, אחד מהם רוצה למכור את השותפות, ל-25,000 שקל או $1,000, אז היה סכום גדול. אז הוא אומר, אם באמת העסק הוא כל כך מכניס, אז מה העניין, למה הוא רוצה למכור את זה? ומה רע לו בזה? בדרך כלל, פרה בריאה לא מוכרים, רק פרה חולה. אז הוא, כדאי, לא, לא יודע, הוא צריך לעזור משהו. הוא הלך לשאול את הרב בן ציון פלדמן. אני הזכרתי אותו כמה פעמים כאן, היה יהודי משכמו ומעלה, הוא נפטר לפני 7-8 שנים, תמיד חכם גדול. היה גר בבני ברק ומוסר שיעורים בתל אביב. פעם בשבוע היה מוסר שיעורים. הוא היה משתתף קבוע בשיעור שלו. אז הוא בא ושמע את השאלה, ניתח אותה לנתחים. אז הוא אמר לו, תראה, השאלה הזאת היא כבדה מדי בשבילי, אבל אני מציע לך, תלך, יש ברחוב חזון איש 5 בבני ברק, גר שם בר לייב שטיינמן. אז הרב שטיינמן עוד לא היה בכותרות כמו שהיה עכשיו, אבל כבר, מאלה התלמידי החכמים כבר היה להם עין בוחנת. אמר לו, תיגש אליו ותשמע לעצתו. תעשה מה שהוא אומר, לא תפסיד. טוב, שומע על העצה. הלך, ניגש לרב שטיינמן, דפק, אומר לו, ככה וככה העניין, הציעו לי לקנות. מה הרב אומר? הוא שמע, שאל אותו פרטים, ואז הוא אומר לו, תשמעו, אני לא יודע איך הוא ידע, אבל חכם עדיף מנביא. אז הוא אומר לו, תבדוק אם מאכילים שם את הזקנים, במושב הזקנים, בבית אבות, אם מאכילים אותם אוכל כשר. תבדוק. אז הוא אומר לו, המנהלים שאני מכיר הם אנשים דתיים, יהודים דתיים, מה פתאום שלא? אז הוא אמר לו, תבדוק, שהם לא נכשלים במאכלות אסורות. הוא לא הבין מה הקשר, אבל הוא הלך. הייתה אספה של כמה מנהלים, והוא בתור אחד שמועמד לקנות, אז הוא בא ושואל, תגידו לי, איך הנהלים של הכשרות כאן? הוא לא בדיוק, הכל כשר, יש כאן כשרות של הרבנות הראשית לישראל. אז הוא אמר להם, מאיפה אתם קונים את הבשר? אז הם אומרים לו, אנחנו קונים את זה משוק הכרמל. אז הוא אומר להם, משוק הכרמל והרבנות הראשית נותנת הכשר? אז הוא אומר לו, ומה חשבת? שהרבנות הראשית מגיעה לכאן כל פעם? כשהרבנות הראשית מגיעה, אז אנחנו מפזרים, קונים כמה עופות מעוף ירושלים, מפזרים את העטיפות מעל, וכל הקצ'קלח זה מלמטה. המשגיח שמגיע לא חושד, רואה למעלה העופות, אין כשרות, חותמת, הכל בסדר, מעביר את זה. אתה חושב שאנחנו הולכים לספר, להודיע גם הרבנות ככה, אבל הבשר שאנחנו קונים שם, זה בלירות, לעומת הבשר הכשר, זה זיל הזול. אז הוא שמע ככה, בא לרב שטיינמן, והוא אמר לו, תמשוך את ידך, אל תתעסק. הוא מספר ששבוע אחרי, ביום שישי, הוא נכנס לבית הכנסת, ואומרים שנכנס אחרי התפילה, הוא שמע שעצרו את שלושת המנהלים שם של בית, של בית אבות, בחשד שהם מרעילים קשישים ומה קרה, אז הוא נודע לו, התוודע על הסיפור. הם היו קונים בשר של חמורים וגמלים, והבשר הזה הוא רעל בשביל הקשישים. והם רוצים, כנראה זה החשבון שלהם היה, שככל שמתים ובאים קשישים חדשים, הם מקבלים תקציב שוטף יותר. אז הם, בקיצור, עלו עליהם ותפסו אותם, והוא שמע על העצה, וחכם, אני לא יודע מה הקשר, איך המשטרן קישר דברים ביניהם, לא יודע, אבל זה גוף הדעובדה, זה מעשה שהיה, כך היה. זה אדם צריך לדעת, תראו מה זה, כתשתם ואתם קדושים, שאדם ישמור על עצמו, והקדוש ברוך הוא ישמור עליו מלמעלה. אנחנו, בעזרת השם, היום, בין 2 ל-3, אז מזיזים את השעון, ככה החליטו. אבל לפחות, יש לנו רווח, שני דברים. דבר ראשון, רווח בכניסת שבת. כניסת שבת עכשיו מתארכת, במקום שהיה ב-5:30, זה כבר 6:30. ודבר שני, השבת ארוכה יותר. אני רוצה לסיים בסיפור מעשה שהיה בצפת עם הרדבז, שהיה מחבר פירוש על הירושלמי. הוא סיפר שהוא, תקופה לפני שהוא נפטר, הוא חלה את חוליו, אפשר לומר, החולי האחרון. וכבר הגיעו הרופאים ואמרו שזהו, המדדים יורדים, אין מה לעשות. חלה את חוליו האחרון. הוא סיפר שככה, לאחר שהוא חזר, הוא אמר שהוא כבר הגיע למצב ש... כבר הנשמה שלו עלתה למעלה.
ואז הוא ראה שיושבים בדין של מעלה ומעיינים בדינו. ואז הוא אומר להם, ככה הוא מספר, הוא אומר להם, רבותיי, הוא היה הרב של צפת. זה אומר להם, יש הרבה עניים שאני תומך בהם, אני גבאי של קופת צדקה. על מי אני אינטוש את הצון? אני צריך עדיין, תשאירו אותי למטה. אז הם אומרים לו, יש עוד גבאים, לא אלמן ישראל. לא, אתה יבואו עוד אחרים. אמר להם, אבל יש, עשיתי חיבור על הירושלמי. מה, אני אעצור באמצע? אני לא סיימתי, תנו לי לסיים אותו. אמרו לו, יש עוד תלמידי חכמים בעולם, אתה לא תלמיד חכם היחיד. אז אתה תעצור, כמו שרשי כתוב, כאן מת רשי. ואחר כך רשב"ם עשה פירוש על בהמשך בבא בתרא. אמר להם, אבל אתם יודעים, יש לי הנהגה טובה. אני פורס את המפה של שבת על השולחן מיום חמישי כבר. כבר אז אני מתכונן לכבוד שבת. אמרו, זה, עכשיו אתה מתחיל לדבר לעניין. נסו ונתנו בדבר, אמרו לו, הזכות הזאת שאתה הוספת על קבלת שבת, נחזיר אותך בחזרה. הוא אומר, התוספת של החיים, ככה הוא סיפר, הוא חזר, ונוספו לו, אני לא יודע כמה שנים, אבל השנות חיים שהתווספו לו זה בזכות התוספת של קבלת שבת שהוא קיבל. זה לקראת שבת לכו ונלכה כי היא מקור הברכה. אז זה דבר ראשון של קבלת שבת, התוספת בקבלת שבת, עכשיו זה לא קשה. והדבר הנוסף הוא, הנה רווחנו עוד שעה שאדם ער בשבת עצמה. כבר היה לנו עד עכשיו, תגיד, לא, יום שישי, בן אדם עייף, סוף השבוע, אחרי הסעודה, זהו, חייב מיטה, בטט, הולך לישון. אבל עכשיו, זהו, יש לך יום, היום ארוך. אז אם היום ארוך, אז תוסיף אותה עוד, תקרא עוד תהילים, תקרא עוד פירוש, עוד איזה, תוסיף לך עוד איזה דבר נוסף, כי השבת עצמה היא משפיעה על שפע של טובה וברכה לכל מי שמכבד אותה. הקדוש ברוך הוא ישפיע עלינו ולכל עם ישראל שפע של תורה וברכה. אמן. ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן. הכוח החולה. רגע. ויקרא אהרן למזבח ושתת רגל אחרת שלו. אבקש לפרש, אפשר לפרש על פי מה שכתב רש"י זכרונו לברכה, נהל בדיבור המתחיל כך לך עגל, הודיע שמחבר לו הקדוש ברוך הוא על ידי עגל זה על מעשה העגל שעשה. והרי זה על דרך מה שאמרו חז"ל בגמרא, אחד מתיקוני התשובה שתהיה התשובה שלמן היא תשובת המשקל, כלומר באותו דבר שחטא, באותו פרק ובאותו מקום, וזהו רמז הפסוק. ויקרא אהרן למזבח וישחט את העגל, וזה שחט גם את עגל החטאת אשר לו, מעשה העגל מתייחס לו שנשחט ונלחם מן העולם. תודה רבה.